שלום, ממש טוב, כיף. ראיתי המון דברים שלי, וגם למדתי המון דברים שלא ידעתי. טיולים, אהבתי מאוד. גם מנורות בכותל, וואי, זה ממש מקסים. ירושלים בשבילי זה עיר קודש, עיר הבירה של מדינת ישראל, של היהודים. היהודית שלי, הישראלית שלי, הציונית שלי, זה בשבילי הבית של כל הדברים האלה. אהבתי את המוזיאון של קו התפר, קו התפר, קראו לו ככה, שהראו בצורה יפה את כל הקונפליקטים שיש בין היהודים לערבים, בין היהודים חילונים לחרדים. מי שרוצה ללמוד, מי שרוצה לדעת דברים חדשים על מדינה, על העם, על היהדות, זה המקום. חוג פתוח. עם זאב זה היה גם מעניין. כולם, רוב התלמידים השתתפו. יש משהו טוב בקורס? כן, אלה רס. בקיבוץ אהבתי את השבת, כשהיינו במשפחה, אז משפחה חשבה שאני רוצה לחזור בתשובה. כולם מתפללים. שומעים פרשת שבוע. סמדות. פי וואי וואי וואי. השישי הזה היה הכי מוצלח בחיים, כי זכיתי בפרס מאוד מאוד יוקרתי ושווה. ובהפסקות, אני הכי אוהבת את ההפסקות, הפסקת סיגריה, הכי טוב. וגם את הטיולים, סיורים, משבת בצפת. Папа, слове мотив. Не
что?